תודה, שלום. ביקשו שאני אגיד מה זה, מה זה ביג דאטה. המשמעת קצת התרופפה בהרצאות האחרונות, אבל אני מקפיד. אז ביג דאטה לדעתי זה הדבר הזה שאתה חושב שיש לך, אבל בעצם אין לך, יש לך רק מידע בינוני. לא כל מה שלא נכנס לאקסל זה ביג דאטה, והרבה פעמים כשחושבים שיש ביג דאטה אבל טועים, אז גם הפתרונות שבעצם מנסים להפעיל אותם על הדאטה הם גם שגויים, כי בעצם מחפשים פתרונות לביג דאטה ובעצם זה משהו שהוא בכלל לא מתאים. אבל לא נדבר על זה. מפתח התקציב, העיגולים, הבטחתי לכם, הנה העיגולים הגיעו. אז מה זה מפתח התקציב וכמה מילים לפני שנצלול פנימה? מפתח התקציב הוא פרויקט התנדבותי בקוד פתוח, מופעל כבר 8 שנים על ידי הסדנה לידע ציבורי, שזו עמותה. המטרה של הפרויקט היא בעצם להסתכל ולבחון את הזרימה של הכסף בתוך מוסדות השלטון, להסתכל גם על הגופים שמממנים, גם על הגופים שנהנים מהכסף, וגם על העברות עצמן, בעצם מתוך איזושהי תקווה שמתוך חשיפה של איך הכסף עובד אפשר גם להבין יותר טוב איך הממשלה עובדת ואיך השלטון עובד, לא רק הממשלה. אנחנו עובדים הרבה מאוד עם גם גופי חברה אזרחית, גם עם התקשורת, ומנסים בעצם לעזור להם לעשות את העבודה שלהם יותר טוב על ידי זה שהם ישתמשו בנתונים וילמדו איך להשתמש בנתונים. עכשיו, הליבה של הפרויקט בעצם הוא מאגר נתונים, או הנתונים שאנחנו אוספים. אנחנו אוספים נתונים מכ-30 מקורות מידע שונים, ממשלתיים וגם לא ממשלתיים, וחלקם המידע מפורסם בצורה נוחה, חלקם אנחנו צריכים לעבוד קשה בשביל להשיג את המידע, ובעצם יש לנו מסד נתונים אחד שהוא מכיל את כל המידע הזה, הוא מטויב, הוא מתעדכן תדיר, והוא מאגר מידע מאוד עשיר שאפשר בעצם להוציא ממנו הרבה מאוד תובנות ומסקנות שקשה לעשות כשמסתכלים על כל מאגר מידע כזה בנפרד. אז אני רוצה לדבר לא על תהליך השגת התובנות, אלא דווקא על הצד השני, על איזה כשלים יש בדרך. ואני אציג כמה כשלים שהם בעיניי לא מדברים עליהם יותר מדי. לא אדבר על PDF ועל אקסל, אלא על נושאים אחרים. ונתחיל מהראשון. ראשון הוא בעצם מתייחס למבנה ארגוני של הממשלה. ומבנה ארגוני של הממשלה הוא נראה כמו שהוא נראה מכל מיני סיבות. אחת מהן היא בעצם הצורך ב... סליחה, רק רגע, הצטרפה אלינו חברת הכנסת עליזה לוי. תודה. אז שלום. אז המבנה ארגוני של הממשלה הוא בעצם נגזר מתוך איזשהו צורך בהפעלת כוח מסוימת. איך מחלקים למשרד החינוך ומחלקים למשרד המשפטים מתוך איזשהו בעצם צורך פונקציונלי. אבל כשמסתכלים על המידע שמפורסם, הרבה פעמים הוא משקף את אותו מבנה ארגוני, ולפעמים זאת בעיה. אז פה בתמונה בעצם אנחנו רואים את הסוגים השונים של התאגידים שיש בישראל. לכל תאגיד, או לכל סוג תאגיד, יש רשם בתוך רשם התאגידים. יש רשם חברות, רשם עמותות, רשם אגודות שיתופיות, רשם הקדשות, יש את אגודות העות'מאניות. יש גם רשם מיוחד לגופים שאין להם רשם. ובסופו של דבר, אני כאזרח יש לי סוג של מספר של תאגיד, אני צריך לחטט את רגליי הווירטואליות לכל אחד מהאתרים של כל אחד מהרשמים האלה בשביל למצוא את הפרטים על אותו תאגיד. אז מצד אחד יש לנו את המבנה הארגוני וברור למה צריך את הרשמים השונים, מצד שני כשבן אדם צריך לדעת פרטים על תאגיד זאת בעיה. עוד בעצם פער בין המצוי לבין הרצוי. מפרסמים את המידע שיש. אני חושב שזה כאילו נשמע טריוויאלי, אבל הרבה פעמים המידע שמתפרסם הוא בעצם נגזר של מה הממשלה גם ככה אוספת ומודדת, ולא תמיד מתבצע את המחשבה של מה צריך, מה הציבור צריך. הממשלה מודדת מה שהיא צריכה לטובת הפעילות של עצמה, היא לא תמיד חושבת על מה האזרח יצטרך. אז פה בשקף אנחנו רואים בעצם את דף מתוך האתר של יחידה לחופש המידע שמראה את הפרסום של דוחות ההתקשרויות הרכש ממשרדי הממשלה השונים, ובעצם כל סימון ירוק או אדום או כתום בעצם מסמן אחד ממשרדי הממשלה או יחידות הסמך שפרסם או לא פרסם דוח באחד מהרבעונים. שוב, לאזרח רואה כל כך הרבה קבצים זה לא מאוד מועיל,
וגם, שוב אנחנו רואים פה את המבנה הארגוני שבעצם מכתיב איזשהו פרסום מידע שהוא לא מאוד שימושי. ומה שבקשר למה שמפרסים מה שיש, אז בעצם הנוהל של פרסום דוחות הרכש מדבר על איזה משרדים ואיזה יחידות סמך הן מחוברות למערכת המרכבה. שאפשר להגיד שזה מאוד הגיוני ופרקטי, אבל מבחינת האזרח זה לא בעצם, האזרח לא צריך רק את מה שהוא מחובר למערכת המרכבה, הוא צריך את הכל. נשאל כמה אזרחים שיושבים פה בחדר, הם יודעים מה זה מרכבה, נתחיל מזה. זה שאלה מצוינת, כי זה באמת מדבר על השקף הבא, שזה שימוש בשפה פנימית או ז'רגון, כל מי שאי פעם היה בצבא או בחברת הייטק יודע שאחד המחלות הקשות זה הראשי התיבות, וגם בתוך משרדי הממשלה זה משהו שקורה, זאת אומרת שפה פנימית ושימוש בטרמינולוגיה פנימית, משהו שמועיל מאוד לעבודה, אבל כשהוא בעצם זולג החוץ על מידע שמפורסם בחוץ, אז זאת בעיה. אני זוכר את עצמי שנתקלתי באחד מהסדרות מידע שעבדתי איתם, ראיתי כותרת של עמודה שזה סכום במתם, כולל מע"מ והאץ, ואז אני צריך להבין מה זה מתם, מה זה האץ. בסוף הבנתי, כן, מתם, מטבע מקומי, וזה עושה שכל, כן, אבל לוקח זמן להבין את זה, והשאלה האם זה נדרש הדבר הזה, האם באמת אי אפשר היה לכתוב משהו כמו סכום, ובצד להסביר סכום, מדובר במטבע מקומי, מדובר בכולל מע"מ, כולל מס מקומי, כולל, לא יודע, הץ. אז לקחת את הסיבוכיות הזאת, או את המורכבות הזאת, ואיכשהו קצת לפשט אותה כשמפרסמים מידע שבסוף אומרות, בשימוש על ידי הציבור. עוד דוגמה פה זה סיבוך יתר, יש פה את כל תקנות הפטור ממכרז, יש יותר מ-200 תקנות, וגם אפשר לשאול האם יש פה מורכבות שהיא מורכבות הכרחית, או שיש פה איזשהו סיבוך שנגזר מהיסטוריה, מתוספות, וכשלוקחים את המידע הזה ומציגים אותו הציבור, יש מקום לעשות פישוט. נמשיך, חוסר תאימות, יש הרבה מאוד קבצים שמתפרסמים, וכל אחד בעצם החליט על שיטה לפרסם קואורדינטות גיאוגרפיות או תאריכים או מספרים או שמות ערים, למה צריך שבמסמך אחד יופיע הרצליה עם יוד אחד ובמסמך אחד הרצליה עם יוד עם שני יודים, שאחד ממשרד הפנים ואחד מלמ"ס, שניהם אמורים לדעת איך קוראים להרצליה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז אפשר להחליט על שיטה אחת לעשות את הדברים האלה ובעצם להתמיד בה. גם בדברים שאין להם איזשהו סטנדרט עולמי, כמו למשל מזהה של אזור סטטיסטי או מזהה של העברה תקציבית, גם פה אפשר להחליט על שיטה מסוימת שנוהגים בה ולהתמיד בה. אם מסתכלים על פרוטוקולים של העברות תקציביות, אז רואים שלפעמים מסתכלים על העברה עם איזשהו ספרור אחד, אחר כך עם ספרור אחר, ומאוד קשה להתמצא. הקשר האחרון בעצם מתייחס לכיסוי שלם או לא ידוע, ופה בעצם אנחנו חוזרים שוב לדוחות הרכש, יש לנו בעצם המון מידע על דוחות הרכש, אבל בעצם יש לנו מעט מאוד מידע על מה שלא מפורסם. יש כאן משרד מאוד גדול שלא מפורסם את הנתונים שלו, שזה משרד הביטחון, איזה אחוז הוא תופס מתוך הסך הכל, אין לדעת, וזה משהו שצריך לתת עליו את הדעת, כשמפרסם מידע גם להגיד, הנה זה גם משהו על מה שאנחנו לא יכולים לפרסם או לא פרסמנו, יש גם את תסמונת האחר והכללי, אפשר לראות פה שוב מתוך דוחות רכש, יש פה את המודעת השמאלית, אחר, לא בשימוש. האם זה באמת אחר? האם זה פשוט לא מצאנו זה משהו? האם זה לא היה לנו את המידע ובעצם זה כן אחד מהקטגוריות? אז מה נכנס בתוך האחר? זה משהו שצריך להיפטר ממנו, צריך להיפטר מהאחר בעולם הזה ספציפית. אוקיי, ונשאר לי מעט מאוד זמן, אז אני אגיע לפתרונות. אז איך פותרים בעצם את הדברים האלה? אז דבר ראשון, לבדוק את המידע שמפרסמים, משהו מאוד פשוט. נתקלתי כבר בשודת הסט של רשימת חברי הכנסת המכהנים. אפשר לעשות בדיקה לפני שמפרסמים, שמספר השורות הוא 120, ולהגדיר ככה בדיקות מאוד מאוד מינימליות. ולפעמים מגלים נגיד ש... מספר שמות רק חיובי, פתאום יש שם ערכים שליליים, או מספר שאמור להיות תמיד מלא ויש בו תאים ריקים. שלב הבא זה בעצם לעשות שימוש במידע של משרד אחר, שמשרד הפנים יעשה שימוש במידע של משרד החינוך, כמו שמתחיל להשתמש במידע, מגלים את כל התופעות המוזרות האלה. לא, זה טוב לאזרחים שישתמשו. והדבר הכי חשוב זה בעצם מה שנקרא דוג פוד בעולם ההייטק, זה תכניסו את הדאטה הזה שאתם מפרסמים להיות חלק מהתהליכים שלכם, וברגע שזה חלק מהתהליכים שלכם ובעצם תסתמכו על המידע הזה, כבר לא יהיו טעויות, כי אתם תהיו תלויים במידע הזה ולא רק הציבור יהיה תלוי במידע הזה.
זהו, תודה רבה.